תודה שבאתם, נחגוג בשמחתי. אוהב אתכם. מוכנים? לידיה? פה מינור? רה מז'ור. הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. יוסי, מה הולך כפרה? וואלה בסדר. יוסי, תגיד מה זה כל הדעות האלה? בוא נראה לך נפרד בחורות. ניסינו, איזה בחורות? סתם זאת אמא שלי משגעת אותי בהודעות. אתה יודע מה? צריך ללמד אותה. בוא נלמד אותה. צריך את הספייס שלך. הספייס שלי? כן, את הספייס. הבנתי. יוסי, מה קורה? אתם באים לרוץ? לרוץ? וואלה, חבל על הגב, תגזיס, רוץ, רוץ. יאללה, חבר'ה, בואו. הילד הכי קטן בכיתה, הכי קטן בשיעור, והכי קטן בהפסקה. הלו. יוסי, איפה אתה? אני בים. מה בים? ראית מה השעה? אני עסוק. עסוק? במה אתה עסוק? אמא, אני צריך את הספייס שלי. מה אתה צריך? את הספייס שלי. ספייס? כן. אני אראה לך מה זה ספייס. תעלה מיד הביתה! מיד! זיסה, זרק את הנעליים. יוסי! יוסי, לאן זה? אני רץ מהר הביתה. נו בוא אני אקח אותך טרמפ. מה קורה? אני לחוץ. לחוץ? כן. צריך לחזור הביתה? כן. אלי, שים איזה שיר. יש לי העונג והכבוד להציג לפניכם את הלהקה הכי טובה בעולם, להקת רומבה, מניה, ריקי וג'ולי. Mamá, yo quiero, mamá, yo quiero, mamá, yo quiero, mamá, la chupeta, bebé, la chupeta. Mamá, yo quiero, mamá, la chupeta. תשב בשקט לפני שאני אכסח אותך. מה יש מותק שלי? עשו לי קצת שמח. La chupeta, bebé, la chupeta. אני יושב בכלא 6, יושב ומחשב, נשפטתי למאסר, הכל בגלל הרסה. הנה הוא שומע את המנגינה
המנגינה מתחבר כמו אוטומט לזרם בגופו רוקע על האדמה הוא נמצא עכשיו בתוך הקצב לכי תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדאי לכי תספרי לכולם שאת מתחתנת ואת מאוהבת במישהו הבדאי מה אשא אותך בשתי ידיי כל מה שתבקשי תמימה שלי נסיכתי השווה כזאת אהבה את בליבי בוערת השווה כזאת אהבה אותך האל ברא לי השווה כזאת אהבה זה לא מציאותי לי השווה כזאת אהבה היית בסרט הודי שומר אתה ישן? סליחה אם אני מפריע לך אולי אתה רוצה קרי? אולי אתה רוצה סמיכה? תגיד, אתה חרש? מטומטם? תענה כשדברים אליך היה להקטב? עוד סיגריה נדלקה רק עשן והמולה והיא רוקדת יחפה והשיר שהיא אוהבת מתנגן והיא יפה וזיזת הגוף חם בטירוף ידוע כי זה מנהג קבוע תמיד בסוף שבוע כל החבר'ה מבלים כל הבנות סביבי, אולי קצת תחשבי עוד כמה רגעים עליי אותי חולמות כולן ואת לוקחת זמן עד שתחליטי כבר חיפה, חיפה, אתה משלי הגל הירוק, גלגלים עגלים חיפה, חיפה, אתה נופה תודה לך מכבי, אלונה כה יפה נושא יקר במזל טוב לרגל הבר מצווה, אושר, בריאות, הצלחה בלימודים, תהיה ילד טוב, תלמיד טוב, תיתן נחת להורים, הרבה מזל טוב. גבר, שיהיה לך המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך בשביל אירוע, תעשו שמח, תמשיך להיות ילד טוב, אוהד מסור וירוק, מי חשוב תהיה בריא. רבי נחמן נגמרו המניות רבי נחמן, נחמן מאומן נחמן מאומן רבי נחמן מאומן רבי נחמן, נחמן מאומן נחמן מאומן רבי נחמן מאומן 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 שואל מאיפה זה בא לה זה גנים קיבלתי מאמא במתנה הולכת אחורה וזה ביפ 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 כאילו היא חונה ולמה נראה לה עושה איתי סלפי התחת שלה בתמונה וכל התמונה ישבן מנה השטג דובי גל יש לה בודי דובי דוב דוב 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 דובי גל בודי דובי גל בודי דובי גל בודי דובי בודי דובי בודי דובי גל בודי דובי דובי בודי דובי בודי גל בודי דובי דובי השטג דובי גל שב ידידי ודש לחייך בתקווה שתבין את אפריך השמש שלפה עד שקורת את הים ואני מפליגה בתוך הכפכפים לאן שיקחו האורות אני שם עם הלקה הליפסטיק ושאר דאווין כי בא לי לרקוד ובא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים ובא לי בלילות בא לי לצעוק אני פרחה המפקד היה אומר אתה ראשון יא קאזה כולם ידעו שקזבלן ראשון תמיד לצעוד ומאחור הם צעקו כל הכבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד למי יש יותר כבוד כולם היו יודעים אז טוב מאוד
למי, תמיד למי, יש יותר כבוד. פנים שלא עושות חשבון וג'ינס בסטייל שכתוב בעיתון סלסול נצלי בשערות ופוסטרים במקום קירות רוצה לאהוב כמו בסרטים חתיר שיבוא באנגלית וצבעים Come on baby המטוס מחכה ועוד חלום שלי ממריא לו בדרך כלל לא מקשיב, בדרך כלל זה לא מזיז לי מה שאחרים אומרים כבר רצות שמועות בעיר מאנשים שאני לא מכיר אבל אתמול זה בא מכמה חברים אמרו לי שראו אותך באיזו מסיבה בחיפה בשעות הקטנות של הלילה איתו יושבת לידו ואמרו לי שהוא לוחש לך כל מיני דברים באוזן מעל הצוואר שלו סימן של אודם בראש זה לא סוד שאת כבר שלו הילד מתפרע בלי גבולות משתגע במרחי חתוך את השמיים הלו. אני מאוד מקווה שאתה בדרך הביתה. מאוד מקווה שאתה בדרך הביתה. שיט, שכחתי. יוסי, איפה היית? באמת? טוב, לא נורא, אבל חיים של אמא, דופשניה שלי, יפה שלי, נסיך, חיים שלי. הכנתי לך ארוחה של מלאכים כפרה עליך, שתהיה גדול ובריא לבר מצווה הבא. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. יוסי, מזל טוב עד 120, אוהבים אותך. מסין, שומעים לך הודעות, מסין אבל וואו, פייר, מזל טוב יוסי, יוסי ליוסי